אני תמיד אומר שהתנ"ך הוא מחולק. שני הימים שהתנ"ך הכי הרבה מדבר עליהם זה מחד יום החורבן, יום החורבן של בית ראשון, שהתנ"ך לא מפסיק לדבר עליו. כל ספר ירמיהו, רוב ספר יחזקאל עוסק בו, והרבה מספרי הנביאים האחרים עוסקים בו. ומהצד השני, היום שהתנ"ך הכי הרבה מרבה לעסוק בו זה יום העצמאות. היום השני שהתנ"ך, החצי השני של התנ"ך, אני אומר, שני הימים שהתנ"ך עוסק בהם זה יום החורבן, יום חורבן בית ראשון, ויום העצמאות, יום קיבוץ גלויות. יש שני הימים שהתנ"ך הכי הרבה מרבה, רוב הנבואות עוסקות בהם, שני הימים האלה. והפלא הגדול זה שהתנ"ך, התורה, בעוד לא נכנסנו לארץ, כבר יודעת לספר לנו על החורבן הראשון ועל זה שאנחנו נהיה נפוצים בכל העמים, מקצה הארץ ועד קצה הארץ, ונמחר שם לעבדים ולשפחות ואין קונה. והתורה מספרת לנו גם, אז בכל אופן, אז אמרנו, חצי מהתנ"ך מדבר על יום החורבן, והחצי השני מדבר על יום העצמאות, יום קיבוץ גלויות. והפלא הגדול, שהתורה הקדושה, עוד לפני שנכנסנו לארץ, היא מספרת לנו בפרוטרוט על זה שנמחר ונהיה נפוצים על פני כל העולם. מה יעשו כל החוקרים המלומדים ששמים את כתיבת התורה, מתארחים אותה לימי יאשיהו, לא יודע לאיזה ימי. איך התורה יכולה לדעת, נכתבה בכל מקרה אלפי שנים לפני הפיזור בכל העולם, איך יכולה לדעת שהקדוש ברוך הוא יפיץ אותנו מקצה הארץ עד קצה הארץ, ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם. והתורה מתארת בפרוטרוט את השיבה שלנו לארץ. יכול להיות שהתורה נכתבה עכשיו לפני 50 שנה, יש מצב. איך היא יכולה לדעת את זה? זה הזוי, זה לא יכול להיות בעולם. איזה סיכוי יש לעם ש2000 שנה לא היה במולדתו לשוב לכאן? אבל התורה מבטיחה ואומרת, ושב אדוני אלוהיך את שבותך ורחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך, ומשם ייקחך, והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירשתה, והיטיבך וירבך מאבותיך. והותירך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך, בפרי בטנך, ובפרי בהמתך, ובפרי אדמתך לטובה. כי ישוב אדוני לסוס עליך לטוב כאשר סס על אבותיך. מה הסיכוי? זה לא יאומן, זה פשוט לא יאומן מה שעומד לנו מתחת האף. אני אומר, כפירה זה הטיפשות היותר פראית. איך אפשר לכפור? זאת אומרת, אולי בדור אחר אפשר, אבל בדור שלנו, שאנחנו רואים את הסיפור הזה שזה קורה, זה לא יאומן. כל בן אדם שהיית אומר לו שעם ישראל יחזור לארץ ישראל לפני 150 שנה, 200 שנה, שעם ישראל יחזור לארץ ישראל ויקים פה מדינה והיא תהיה פורחת ומשגשגת, אם יש לו טיפה שכל בראש הוא מכניס אותך למחלקה סגורה ונועל אותך עד סוף החיים. אתה מסוכן, אתה מאמין, זה הזוי. בכלל אי אפשר לכונן מדינה לארץ, ארץ הטרשים הזו שלא מוציאה עשב. והפלא, זה גם כתוב בתורה, לא במשלים, כתוב גם בשממו על אויביכם, דרשו חכמינו שאין האויבים מוצאים נחת רוח בארצנו. זה כתוב במפורש. ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה, וראו את מכות הארץ ההיא ותחלואיה אשר חילה אדוני בה, גופרית ומלח שרפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח ולא יעלה בה כל עשב, כמהפכת סדום ועמורה אדמה וצבועים אשר הפך אדוני באפו ובחמתו. ואמרו כל הגויים, על מה עשה אדוני ככה לארץ הזאת? מה חורי האף הגדול הזה? כלומר ההיפוך של הטבע של הארץ, מארץ נושבת, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ טובה ורחבה, שהיא תהפוך להיות ארץ שלא יעלה בה כל עשב, שזה היה. כולם מכירים את כל העדויות ההיסטוריות, אני מקווה שלא צריך להגיד. כולם מכירים את העדויות של מרק טווין, נכון? מרק טווין היה פה לפני איזה 180 שנה.
הוא מתאר איזה ארץ, הוא אומר, שיקרו עלינו הנוצרים שסיפרו לנו שזה ארץ טובה וחולה, ארץ זבת חלב ודבש. את כל ההון שלי הייתי נותן בשביל לא להיות פה רגע אחד. אני בטוח שהירח מקלל את היום שהוא צריך להעיר על הארץ. אתם מכירים את התיאור? יש לו תיאורים מצחיקים ואתה מסתכל על הארץ הפורחת הזו, אתה לא מבין על מה הוא מדבר. ואנחנו לא מבינים שפעמיים הארץ הזו החליפה את טבעה, ושתי הפעמים האלה מעוגנות בתורה. זה כתוב שהיא תהפוך את טבעה להיות ארץ שלא יעלה בה כל עשב, כמהפכת סדום ועמורה אדמות צבועים אשר הפך אדוני באפו ובחמתו. והגויים ישאלו על מה עשה השם ככה לארץ הזו, ויתשב השם מעל אדמתם באף ובחמה ובקצף גדול, והשליחם אל ארץ אחרת. והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה ושבתה וכו', והותירך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך בפרי בטנך בפרי בהמתך פרי אדמתך לטובה, כי ישוב אדוני לסוס עליך לטוב כאשר סוס על אבותיך. אז שני ההיפוכים האלה כתובים בתורה שבכתב, ולא צריך אפילו דברי הנביאים, כתובים בתורה שבכתב. הרמב"ן היה פה לפני 700 שנה. הוא ראה את מה שקורה כאן, הוא ראה ארץ שממה. הוא אומר, לא תמצא בכל היישוב ארץ כמוה, שהייתה ארץ נושבת מעולם והפכה להיות חרבה כמוה, וכל הגויים מנסים להושיבה ואין לאל ידם. מי יודע איפה הרמב"ן הזה? עוד מעט, פרשת בחוקותיי. והשימותי אני את הארץ ושממו עליה אויביכם היושבים בה. אומר הרמב"ן, לא תמצא בכל היישוב ארץ כמוה. והוא היה פה, הוא ראה את זה. אז זה פלא עצום, זה לא יאומן כי יסופר. שלפני שמשה רבנו מכניס אותנו לארץ, הוא כבר פורס לנו את כל אני לפעמים אני אומר, מה זה נקרא חיי עולם נטע בתוכנו? יש הפירוש לפעמים שהחיים של התורה הם חיים נצחיים. לפעמים אני אומר, כל חיי העולם, כל ההיסטוריה של העולם, זה שתי עמודות בספר התורה. כתוב לך בפרשת ניצבים וילך את כל ההיסטוריה, פרשת כי תבוא, אחרי זה פרשת ניצבים, את כל ההיסטוריה של העולם. חיי העולם, עולם, כלומר נצח, נטע בתוכנו, זה כתוב לנו בפורש, וזה לא יאומן. זה היה מונח, זה לא הוצאנו את זה מגנזך עכשיו, מדינת ישראל הוציאה את זה ממגילות ים המלח וסיפרה לעולם שיש כזה. זה פתוח המגילות האלה לפני עולם ומלואו, 2000 שנה, ואף אחד לא נותן לירה שזה יקרה. וכל הדברים קוראים ככתבם. ועוד יש אנשים, אני אומר, הכפירה זה הטיפשות היותר פראית. איך אפשר לכפור? זה כתוב. זה לא יאומן שהתהליך הזה הוא נמסר לנו מראש. אבל עכשיו מה שאני רוצה, תסלחו לי שהשיעור הזה הוא מבולגן. מפני שאני לא יודע להכין אותו, אני חווה את הדברים ואיך שאני חווה אותם אני מספר. עכשיו אני רוצה רגע לדבר על התופעה הפלאית של תקומה מתוך שואה. ולראות איך שכל הנביאים ראו את התקומה שלנו בדור הזה מתוך שואה. ואני אומר לכם, אין לי שום צל צילו של ספק שהם ראו את אושוויץ, והם ראו את טרבלינקה ואת מיידנק ואת בלזץ ואת כל מחנות המוות, ומתוכם את מדינת ישראל. ברשותכם, נתחיל עם יחזקאל. כולם מכירים, אני לא מחדש שום חידוש, אבל בפרק למד זין, בספר יחזקאל, זה חזון העצמות היבשות. אני תמיד חושב על הדברים האלה בשבוע הזה, שהוא בין יום השואה ליום העצמאות. אז התיאור הזה הוא תיאור לא מוכר. הייתה עליי רוח אדוני, הייתה עליי יד אדוני, ויוציאני ברוח אדוני, ויניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות. והעבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הבקעה, והנה יבשות מאוד. ויאמר אליי, בן אדם, התחיינה העצמות האלה? ואומר, אדוני אלוהים, אתה ידעת. מה כתוב כאן? יש כאן תיאור שהוא לא מתאים לשום תקופה בהיסטוריה. יש בקעה, הוא רואה בקעה מלאה עצמות, עצמות רבות מאוד ויבשות מאוד. מה הוא רואה? בעיניי, אני לא יודע, אני לא שמעתי את זה מאף אחד, בעיניי זה לא, אין צל צילו של ספק מה הוא ראה. זה לא היה בחורבן בית ראשון, מה שהוא מתאר. בבקעת דורה בבבל,
לא הייתה מלאה אף פעם בעצמות. בטח לא עצמות יבשות מאוד. הוא ראה את אושוויץ. הוא רואה בקעה מלאה עצמות. מוות נורא שאי אפשר, שאין ממנו תקומה. עצמות יבשות רבות מאוד על פני הבקעה, יבשות מאוד, והקדוש ברוך הוא שואל אותו, האם ייתכן שתחיינה העצמות האלה? האם ממצב כזה אפשר לחזור לחיים? והוא אומר, אדוני אלוהים, אתה ידעת. אני לא רואה איך אפשר לצאת מדבר כזה. אני לא מבין איך אפשר לחיות אחרי שואה כזו. והקדוש ברוך הוא אומר לו, הנבא על העצמות האלה, ואמרת עליהם עצמות היבשות שימו דבר אדוני. כה אמר אדוני אלוהים לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח וחייתם, ונתתי עליכם גידים, ועליתי עליכם בשר, וקרמתי עליכם אור, ונתתי בכם רוח וכו'. וניבאתי כאשר צוויתי, ויקול כי נביא. ראיתי והנה עליהם גידים, ובשר עליו, ויקרם עליהם אור מלמעלה, ורוח אין בהם. ואומר אליי, הנבא אל הרוח, הנבא בן אדם, ואמרת אל הרוח, כה אמר אדוני אלוהים, 4 רוחות בו יריוח, ובכי בהרוגים האלה ויחיו. והנבאתי כאשר ציווני, ותבוא בהם הרוח ויחיו, ויעמדו על רגליהם חיל גדול מאוד מאוד. כל זה משל. ויאמר אליי, בן אדם, העצמות האלה כל בית ישראל למה. הנה אומרים, יבשו עצמותינו, ואבדה תקוותנו, נגזרנו לנו. שוב, זה לא תיאור שמתאים לגלות שיחזקאל היה נוכח בה. התיאור הזה, יבשו עצמותינו, אבדה תקוותנו, נגזרנו לנו, אנחנו אבודים. גם הדימוי הזה של בקעה מלאה עצמות, רבות מאוד על פני הבקעה, יבשות מאוד, זה תיאור שהוא לקוח מהתמונות של אושוויץ. בקעה מלאה עצמות, כולם יבשות מאוד, של אנשים שלא אכלו ולא שתו לפני מותם חודשים ושנים. ואחרי אושוויץ ואחרי השואה שואל ריבונו של עולם את יחזקאל, העצמות האלה יכולות לשוב לחיים? ואף על פי שאנחנו מאמינים באמונה שלמה שהכוונה פה היא גם על החיים של הפרטים, של כל פרט מעם ישראל, ואנחנו מאמינים שתהיה תחיית המתים בעת שיעלה הרצון מלפני השם ברוך הוא, אבל ברור שזה לא הפשט. ברור שהפשט הפשוט של הפסוקים זה הכוונה, האם ישראל יכולים לשוב לחיים אחרי כזו שואה? העצמות האלה כל בית ישראל למה. הנה אומרים, יבשו עצמותינו ואבדה תקוותנו, נגזרנו לנו. לכן הנבא ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם, ועליתי אתכם מקברותיכם עמי, והבאתי אתכם על אדמת ישראל. וידעתם כי אני אדוני בפתחי את קברותיכם, ובעלותי אתכם מקברותיכם עמי, ונתתי רוחי בכם וחייתם, והנחתי אתכם על אדמתכם. וידעתם כי אני אדוני דיברתי ועשיתי נאום אדוני. אני חושב אנחנו צריכים בדמעות להגיד תודה השם, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. זה לא יאומן, זה לא יאומן. אנחנו חיים את זה, אין בעל הנס מכיר בניסו. אבל הקיום שלנו פה הוא פלא, הוא פלא, הוא נס. כל מה שאנחנו רואים מסביב זה הכל נס. נס גמור. ובפרט אם מבינים מאיפה באנו. אני השם דיברתי ועשיתי. תזכרו התחייבות שלי, אומר השם. נותן לנו התחייבות, מהשואה אתם תקומו. וזה הזוי, זה הזוי, זה הזוי, זה בלתי אפשרי. אנחנו היום, בערב יום העצמאות, תשע"ט, סופרים בגבולות ארץ ישראל 6,700,000 יהודים כמעט, 6,688,000 יהודים. אני חושב, זה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אני לא יודע אם אי פעם היו בארץ ישראל כל כך הרבה יהודים. לא יאומן כי יסופר. איך השם הבטיח לנו וקיים? זה לא, כאילו לא צריך, אחד בא, תשמע איזה נס קרה לי. זה לא איזה סיפור צדדי בשולי החיים של איזה מישהו פרטי. זה העם שלנו. שזה לא יאומן, הייתי מספר לכם את זה לפני 300 שנה, הייתם מאשפזים אותי במחלקה סגורה בצדק.
זה קרה. אני השם דיברתי ועשיתי, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך. דבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם. כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. אז אני קודם כל רוצה להגיד, את התיאור הזה של עם ישראל לקראת הגאולה יוצא מהשואה הנוראה, רואה יחזקאל, רואה עם כל הנביאים, ברשותכם גם ירמיהו. פרק הנבואה המרגש של ירמיהו מתחיל, כה אמר אדוני, מצא חן במדבר עם שרידי חרב, הלוך להרגיעו ישראל. כלומר, הקדוש ברוך הוא יקבץ את המסכנים שישרדו את השואה. והתיאור בהמשך הוא בפרק למד א' בספר ירמיהו, הפרק של אהבת עולם מבטיח, שהרב חננאל הוא חתום בסוף הפרק. תסתכלו, השם של הרב חננאל הוא כתוב בפסוק למד ז', הוא חתם בסוף הפרק את השם שלו. פרק למד א' פסוק למד ז', מגדל חננאל, ירמיהו, הוא חתם את השם שלו בסוף הפרק, כי זה פרק ברוחו של הרב חננאל. בכל אופן, אז כאן כתוב, כה אמר אדוני, מצא חן במדבר עם שרידי חרב, הלוך להרגיעו ישראל. זה עם שצריך הרגעה, ספירת הרגעה. עוד אבנך ונבנית בתולת ישראל, עוד תעדית ופייך ויצאת במחול משחקים, עוד תתאיך רמים בהרי שומרון, נטעו נוטעים וחיללו. בואו נקרא את זה קצת, ברשותכם. קוראים את זה ובוכים. אנחנו רואים את זה מול העיניים שלנו, זה קורה. עוד תתאיך רמים בהרי שומרון, נטעו נוטעים וחיללו. כי כה אמר אדוני, רונו ליעקב שמחה וצהלו בראש הגויים. השמיעו הללו ואמרו, השע אדוני את עמך את שארית ישראל. הנני מביא אותם ארץ צפון, וקיבצתי מירכתי הארץ. בם עיוור ופיסח, הרע ויולדת יחדיו. קהל גדול ישובו הנה. פתאום יהיה הפנאי לראות כמה אנחנו שבורים ורצוצים. בגלות, הדבר הכי נורא זה שהסבל שלנו לא נספר. אף אחד לא שם לב שזה עיוור, אף אחד לא שם לב שזה פיסח. אבל פתאום כשהם יבואו, קהל גדול ישובו הנה. ממש לצהול, אבל צהלו בראש הגויים, איפה יש צהלה ושמחה. רגע, עוד מעט. בבכי יבואו, ובתחנונים הובילם, הוליכם אל נחלי מים, בדרך ישר לא ייכשלו בה, כי הייתי לישראל לאב, ואפרים בכורי. כלומר, אני אשוב להיות לישראל לאב, והם ימצאו מים. אתם יודעים, ההבטחה למים היא הבטחה ששוזרת את הנביאים על הימים שלנו. כי ניחם אדוני ציון, ניחם כל חורבותיה, ויעשה מדברה כעדן וערבתה כגן אדוני. איך כתוב שמה? שהקדוש ברוך הוא יבקע לנו, כי נבקעו במדבר מים ונחלים בערבה. שימו לב, הרב טוניק סיפר לי שבקורס ידיעת הארץ בצבא, בתור חילוני, לימדו אותם, אנשים חילונים, בלי טיפת יראת שמיים, שהקו הגשם של 200 מילימטר, ממוצע שנתי, מדרים עם היישוב היהודי בנגב. יש לזה גם הסברים מדעיים, שטויות. לא הבנתי מה זה אומר. זאת אומרת, קו הגשם של 200 מילימטר בקום המדינה, מה זה אומר? הגבול הדרומי, עד איפה יורד 200 מילימטר ממוצע שנתי, זה בקום המדינה זה היה באזור רחובות. היום זה נמצא אי שם, לא יודע, מאוד מאוד דרום, הרבה. ולימדו אותם, זה מדרים עם היישוב היהודי. לא עם היישוב הבדואי, עם הפזורה הבדואית. עם היישוב היהודי, כי ניחם אדוני ציון, ניחם כל חורבותיה, ויעשה מדברה כעדן, וערבתה כגן אדוני. אז כאן כתוב, הוליכם אל נחלי מים, בדרך ישר לא ייכשלו בה, כי הייתי לישראל לאב אפרים בכורי. שמעו דבר אדוני גויים, והגידו ויהי ממרחק, ואמרו מזרי ישראל, מי שפיזר את עם ישראל לכל העמים, יקבצנו, ושמרו כרועה עדרו. מה הפסוק המקביל בישעיהו?
כרועה עדרו יראה, בזרועו יקבץ טלאים ובחיקו יישא, עלות ינהל. כמו רועה שרואה את הצאן הפצועים שלו ויש לו רחמים עליהם, מרחמם ינהגם. הוא ייקח אותנו אחד אחד, הוא יביא אותנו לארץ. כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. ובאו וריננו במרום ציון ונערו אל טוב אדוני על דגן ועל תירוש ועל יצהר ועל בני צאן ובקר, והייתה נפשם כגן רבה ולא יוסיפו לדאבה עוד. מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. הפכתיו להם לששון ונחמתים. מי שרוצה, אני חושב, חייבים לקרוא את הפרק הזה פעם בשבוע. לא פחות מפעם בשבוע. הפרק הזה, זה תיאור שלנו. הקדוש ברוך הוא הבטיח ומקיים, וזה לא מובן מאליו. אי אפשר היה לצפות את זה בשום אופן שבעולם. אין לזה שום תקדים. לא היה עם שחזר למולדתו אחרי 2000 שנה ולא יהיה כזה. זה קורה, כמו שהשם הבטיח. אז גם כאן, הפתיחה של הפרק, שרידי חרב. מצא חן במדבר, עם שרידי חרב. התיאור, גם יחזקאל וגם ירמיהו קוראים למחנות העקורים בגרמניה ובאוסטריה מדבר העמים, ומשם הקדוש ברוך הוא יביא אותנו לארץ ישראל. זה מדבר, זה מקום עזוב, זה מקום שכוח, זה מקום נורא. מצא חן במדבר עם שרידי חרב, הלוך לך, אומר השם לירמיהו, תרגיע את עם ישראל. אז גם הוא רואה את התקומה מתוך שואה. ברשותכם גם ישעיהו, תפתחו בטובכם בישעיהו בפרק נ"א פסוק י"ז. אבל זה לא רק, זה ממש, זה דוגמאות, דוגמיות, אבל זה שוזר את כל הנביאים. התעוררי, התעוררי, קומי ירושלים, אשר שתית מיד אדוני את כוס חמתו, את קובעת כוס התרעלה שתית מצית. מצצת עד הסוף את כל התרעלה. אין מנהל לה מכל בנים ילדה. כל האדמו"רים, כל ראשי הציבור נרצחו. אין מחזיק בידה מכל בנים גידלה. 2 מנה קורותייך מי ינוד לך, השוד והשבר והרעה והחרב מי ינחמך. בנייך, התיאור הזה זה תיאור של שואה. בנייך ולפוש שכבו בראש כל חוצות כתום מחמר, המלאים חמת אדוני גארת אלוהיך. כלומר, כמו אחרי יום טבח ששוחטים 100,000 צאן, ככה הבנים של עם ישראל יהיו בראש כל חוצות. לכן, מה זה תורה? אני לא יודע, זה משהו... זה לא שור? זה שור, אני חושב. שור בר. למה זה לא בית ראשון? שור בר, משהו כזה. מה? למה זה לא חורבן בית ראשון? כי זה תיאור רגע לפני הגאולה. בבית ראשון, החורבן קדם 70 שנה לגאולה, ורגע לפני הגאולה לא היה חורבן. היה מזימה של השמדה של המן שלא צלחה. לא היה כזה סיפור. עם ישראל ישב בבבל ובפרס ומדי, פחות או יותר בסדר. בנייך ולפוש שכבו בראש כל חוצות כתום מחמר, המלאים חמת אדוני גארת אלוהיך. לכן שמעין הזאת ענייה ושחורת ולא מיין. כה אמר אדונייך אדוני ואלוהיך יריב עמו, הנה לקחתי מידך את כוס התרעלה, את קובעת כוס חמתי, ולא תוסיפי לשתותה עוד. אני מדלג, אורי אורי, אני מדלג על הפסוק של אברהם יצחק, אז בואו נקרא אותו לכבוד אברהם יצחק. לזה אנחנו עדיין מחכים, זה עדיין לא קרה. ושמתיה ביד מוגייך, אשר אמרו לנפשך שכי ונעבורה, תשימי כארץ גבך וכחוץ לעוברים. אורי אורי, לבשי עוזך ציון, לבשי בגדי תפארתך ירושלים עיר הקודש, כי לא יוסיף יבוא בך עוד ערל וטמא. לא יוסיף יבוא בך עוד, זה הכוונה קודם כל במובן הזה שהם לא יחליטו עלייך. מה יקרה בך? המשנה ברורה אומר, הרואה הרי יהודה שולחן ערוך אומר, הרואה יהודה בחורבן קורע ואומר ציון מדבר הרת ירושלים שממה, הרי קודשך היו מדבר וקורע, נכון? מי שרואה
הרי יהודה בחורבנם, אז הוא קורא. מי שרואה ירושלים בחורבנם אומר, ציון מדבר היה. מי שרואה בית המקדש בחורבנו, קורא ואומר, בית קודשך ותפארתך, אשר היללוך אבותינו היה לשרפת אש וכל מחמדנו היו לחורבה. ועל אלה תתאפק אדוני, תחשהו תעננו עד מאוד. זה פסוקים בספר ישעיהו. גם ישעיהו ניבא את החורבן. הוא היה עוד לפני החורבן, כן? אבל שימו לב, אומר המשנה ברורה, מה זה נקרא הרי יהודה בחורבנם? כשהם בשלטון ישראל, אפילו הם מלאות רוב עובדי עבודה זרה, עובדי כוכבים, גויים, זה נקרא בבניינם. ואם הם בשלטון של גויים, אפילו רוב ישראל, זה נקרא בחורבנם. אז השלטון הוא פה מאוד מאוד משמעותי. אז ראינו שכל הנביאים רואים את התקומה מתוך השואה, ועוד הרבה. אני לא רואה, זה ממש טעימות. אבל ברשותכם אני רוצה לדבר על כל מיני דברים שאנחנו בדרך כלל רגילים בכל השנה להתמרמר עליהם. מצוקת הדיור, מצוקת המילקי, יש לנו הרבה מצוקות פה. מצוקת המילקי, מצוקת הפקקים בכבישים. אז לרגע אחד ישעיהו הנביא פותח לנו את הלוט, מסיר את הלוט מאחרי איך חובה את זה. אתה שומע בניה, אנחנו מתלוננים, כל בוקר הפקקים האלה, ורגע אחד ישעיהו הנביא הוא פותח לנו את סגור ליבה של הארץ ואיך היא חובה את הפקקים, את מצוקת הדיור, את העומס אוכלוסייה שיש פה, העומס הדמוגרפי. אז ברשותכם, בפרק מ"ט, בספר, כולם מכירים את זה. כתוב כאן ככה, בפרק מ"ט פסוק כ'. ישעיהו. עוד יאמרו באוזנייך בני שיקולייך, צר לי המקום, גשה לי ואשבה. כלומר, הבנים שכבר שיקלת אותם מבחינתך, חשבת שהם מתו ולא ישובו לעולם, הם יגידו באוזנייך, פי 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 פי, צר לי המקום, גשה לי ואשבה, תן לי מקום, אין פה מקום לשבת בארץ הזו, יאללה, ירבנן, מחירי הדיור. יאמרו באוזנייך בני שיקולייך, צר לי המקום, גשה לי ואשבה, תזוז קצת שאני אוכל לשבת. תזוז קצת שאני אוכל לשבת, ניתאי. מה אומרת ארץ ישראל מול הדיבור הזה, מול הצפירות האלה? ואמרת בלבבך, מי ילד לי את אלה? ואני שכולה וגלמודה, גולה וסורה, ואלה מי גידל? הן אני נשארתי לבדי. אלה איפה הם? מאיפה פתאום חזרו אליי הבנים שלי? כל יום בפקקים ארץ ישראל מתרוננת, היא שמחה, היא דומעת מאוד של גיל. היא אומרת, אני נשארתי שכולה וגלמודה, גולה וסורה, איך חזרו אליי הבנים שלי? ואמרת בלבבך, מי ילד לי את אלה? ואני שכולה וגלמודה, גולה וסורה, ואלה מי גידל? כה אמר אדוני אלוהים, הנה אשא אל גויים ידי, ואל עמים ארים ניסי, והביאו בנייך בחוצן, ובנותייך על כתף תנשאנה. תגידו לי, על מי ישעיהו דיבר? זה לא היה בחורבן בית ראשון. חזרנו מגולה אחת. חזרנו מארץ אחת, חזרנו מבבל. ואשא אל גויים ידי, ואל עמים ארים ניסי, והביאו בנייך, והיו מלכים אמנייך, ושרותיהם מניקותייך, אפיים ארץ ישתחוו לך. זה מתחיל קצת בקטנה, אנחנו לא מסתפקים בזה. ועפר רגלייך ילחכו, וידעת כי אני אדוני אשר לא יבושו קוביי. מי שמקווה לי, מי שמייחל לי, מי ש2000 שנה לא המיר את אלוהיו, הוא לא יבוש. הקדוש ברוך הוא אומר להושע, השנים הרבות שעם ישראל יהיו בגלות ויחזיקו מעמד באמונה שלהם בי, הם יהיו הכפרה שלהם על כל השנים שאני משקיע בהם, והם ממירים אותי וזונים מתחתיי. כן, בספר הושע, פרק ג' כתוב, זה תיאור, זה ברור שהושע רואה גלות ארוכה, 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 והוא אומר, הנאמנות של עם ישראל בכל הגלות הארוכה הזו, להשם אלוהי ישראל, היא הכפרה שלהם על זה שכשהשקעתי בכם, אתם ברחתם. הוא אומר, ואומר אליה,
בפרק ג' פסוק, אני מדלג, ויאמר אדוני אליי, אני קורא מההתחלה, ויאמר אדוני אליי עוד, לך אהב אישה אהובת רוע ומנאפת, כי אהבת אדוני את בני ישראל והם פונים אל אלוהים אחרים ועובר שישה ענבים. כלומר, אני משקיע בכם ואתם סוטים, זונים. אז אומר השם להושע, תיקח לך אישה שהמקצר שלה שהיא זונה, מכינת כבודכם. ואומר אליה, פסוק ג' אני מדלג, ואומר אליה, ימים רבים תשבי לי, לא תזני ולא תהי לאיש וגם אני אלייך. כלומר, ימים רבים תשבי עגונה, אני לא אהיה איתך, וגם אלוהים אחר, וגם אנשים אחרים את לא תזני. כי ימים רבים ישבו בני ישראל, אין מלך ואין שר ואין זבח ואין מצבה ואין אפוד וטרפים, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את אדוני אלוהים ודוד מלכם ופחדו אל אדוני ואל טובו באחרית הימים. כלומר, בזה שאת תשבי ימים רבים באמונה בי, למרות שאני לא מתגלה, למרות שאני אוכי אסתיר פניי ביום ההוא, זה יהיה הכפרה שלך. ודוד המלך אומר בספר תהילים, כל זאת בעטנו ולא שכחנוך, ולא שיקרנו בבריתך, ולא נסוג אחור ליבנו ותת אשורנו מני אורחך, כי דיכיתנו במקום תנית ותכס עלינו בצל מוות. אם שכחנו שם אלוהינו ונפרוס כפינו לאל זר, הלא אלוהים יחקור זאת, כי הוא יודע תעלומות לב. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה. אורה, למה תישן אדוני? קיצה, אל תזלח לנצח, למה פניך תסתיר? תשכח עניינו ולחצנו, כי שח על עפר בפנינו, כי שח על הארץ בפנינו, דווקא על עפר בפנינו. קום עזרת לנו, ופדנו מן חסדך. כלומר, הסיפור הזה באמת קרה. עם ישראל, עם כל החריגים, היינו נאמנים לריבונו של עולם, ונהרגנו עליו, ונחשבנו כצאן טבחה 2000 שנה. והקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, אשר לא יבושו קובעי. אני אאסוף אתכם, כי אשא אל גויים ידי ואל עמים מרים נשיא והביאו בנייך מחוצן. זה ממש, זה כאילו שיעור שאי אפשר לגמור אותו, מפני שכל התנ"ך על זה הוא מדבר. מי שיקרא את ספר ישעיהו מפרק מ' ואילך, מה שנקרא נחמות ישעיהו, גם לפני כן, ופדויי אדוני ישובון ובאו ציון ברינה בלמדי ובאו ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון והנחה. אבל מפרק מ' כל הזמן על זה הוא מדבר. איפה שלא תפתחו, אוי, ספר ישעיהו. מי שרוצה פרק, בספר ירמיהו זה מתומצת, מפרק למד עד פרק למד ג'. שם זה התיאור של מה שקורה איתנו. גם ירמיהו צופה את עליית מחירי הדיור ואת מצוקת הדיור. הוא אומר שלא יהיה פה מקום, שדות בכסף יקנו וכתוב הספר בחתום והעד עדים. הוא אומר את זה רגע לפני החורבן, הוא אומר עוד תהיה פה מצוקת דיור נוראה. כל הערים האלה לא יהיה מקום לשבת. תשמור טוב את השטר מחירה שחנמאל בן שלום דודך מכר לך את השדה בענתות, כי זה נכס אסטרטגי. והוא אומר לו את זה רגע לפני החורבן, הולך להיות חורבן נורא, וזה לא, הוא לא מתכוון לגאולה של בית שני, כי לא הייתה מצוקת דיור כל כך גדולה, לצערנו הרב. כי לא זכינו, זה יכול אולי להתקיים, אבל לא זכינו, וגם הנבואות הנחמה שכתובות כאן, אבל הנבואות הנחמה שכתובות כאן התקיימו בנו. הקדוש ברוך הוא אסף אותנו, כרועי דרו יראה, בזרועו יקבץ צלעים. אולי מי אלה כאב תעופנה וחיונים אלייך וחיונים אל ארובותיהם. כתוב כאן, שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו באו לך, בנייך מרחוק יבואו ובנותייך על צד תאמנה. אז תראי, אומר הנביא לארץ ישראל, אז תראי ונהרת התאירי ופחד ורחב לבבך, כי הפך עלייך המון ים, חיל גויים יבואו לך, שפעת גויים גמלים תחסך. טוב, ודאי, הוא ראה את המסעיות, את המטוסים, בכרי מדיין ויפה, כולם משווה יבואו, זהב ולבנה יישאו, תהילות אדוני יבשרו. אני מדלג קצת. ופיתחו שערייך תמיד, יומם ולילה לא יסגרו, להביא אלייך חיל גויים ומלכיהם נהוגים. עכשיו אני בפרק סמך, סתם זה מה שנפתח. ישעיהו, כבוד הלבנון אלייך יבוא, ברוש תדהר ותאשור יחדיו, לפאר מקום מקדשי ומקום רגלי יכבד. והפסוק הבא, אברהם, יצחק ואנוכי מחכים עדיין לקיום שלו, והלכו אלייך שכוח בני מענייך והשתחוו על כפות רגלייך כל מנעצייך.
ברשותכם, אני מרגיש שבמילים האלה כל מנעצייך, ישעיהו הנביא התכוון לרמוז לנאצים. וקראו לך עיר אדוני, ציון קדוש ישראל. תחת היותך עזובה ושנואה ואין עובר. 2000 שנה היא הייתה עזובה ושנואה ואין עובר, ושמתיך לגאון עולם, משוש דור ודור. ועוד, אני מדלג קצת לסמך א'. רוח אדוני אלוהים עלי, יען משך אדוני אותי לבשר ענבים, שלחני לחבוש לנשברי לב, לקרוא לי שבויים דרור ולאסורים פקח כוח, לשום לאבלי ציון, לתת להם פאר תחת אפר, שמן, זה הוא לקח מישי ריבון, נכון? לתת להם פאר תחת אפר, שמן ששון תחת אבל, מעטה תהילה תחת רוח כהה. ובנו חורבות עולם, שוממות ראשונים יקוממו, וחידשו ערי חורב, שוממות דור ודור. תחת בושתכם משנה, לכן בארצה משנה ירשו, שמחת עולם תהיה להם. אז אני אומר, כל מה שאנחנו רואים מסביב, שאי סביב עינייך וראי, הירוק שאנחנו רואים, ובעיקר הילדים, היהודים שאנחנו רואים מלאים פה את ארץ ישראל, הסמלה המדהימה הזו שארץ ישראל לבשה, הפרחונית הזו שמלאה פנים של ילדים יהודים, שהיא לא פגשה פה כבר 2000 שנה. זה לא יאומן, אנחנו צריכים כל יום לעמוד ולהגיד, ברוך אתה השם, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק, נאמן אתה הוא השם אלוהינו, ונאמנים דבריך, דבר אחד מדבריך יכול להשאיר, אין פה שום דבר שהוא מובן מאליו. אנחנו חיים בתוך נס, והדבר המיוחד הוא שאין בעל הנס מכיר בניסו. אני כל הזמן התעוננתי על זה, שזה נראה לי הכי מוזר, 2000 שנה, הקדוש ברוך הוא הסביר לנו שזה לא מובן מאליו. אז למה אנחנו לא מתרוננים והולכים בגלגולים? אז הרב אורי אמר לי, זה חלק מהגאולה, שזה כבר נהיה מובן מאליו. אבל זה לא מובן מאליו, זה נס, נס ניסי ניסים. כל מה שאתה רואה בעיניים שלך, זה נס. זה שאנחנו מתהלכים פה בין יהודים, זה שיש לנו כתובות בעברית על רחובות, זה שאנחנו לא מפחד. בארצות הכי סימפטיות שהתארחנו בהן, ארצות ערב היו יחסית הסימפטיות. אז בתימן, זו הייתה ארץ סימפטית יחסית. אז בתימן, כשיהודי היה הולך ברחוב והערבי מגיע בצד השני, הוא חייב לעבור לצד השני של הרחוב. אסור ליהודי לרכוב על סוס, רק על חמור. ועוד מיליון גזרות, שזה כאילו הלחם חוק שלנו. ההשפלה, וזה שאנחנו שפלים ונבזים. והוא עם בזוז ושסוי. ואנחנו הולכים כאן. ובדרך כלל רוב הימים, צוריאל, נכון, לא יורקים עלינו. ולא אומרים לנו ג'יד. ולא מחרפים. לא אומר שהכל מושלם. ברוך השם יש לנו עוד כברת דרך לעבור. אנחנו מייחלים לכל מה שכתובים כאן בפסוקי הנחמה. אנחנו מייחלים, כמו שאומר אברהם יצחק, גם לנקמה מן הגויים. שהיא העמדת שם השם המחולל, כמו שכתוב בספר יואל, שהגאולה היא לא שלמה עד שהקדוש ברוך הוא ינקום את דם עבדיו השפוך. מה חצרו של ארץ רבה, כמו שאומר דוד בתהילים. הרבה ראשים אנחנו צריכים לראות אותם מחוצים. מה? אבל זה לא סיבה לא להכיר תודה על כל כך אין סוף טוב. ואני אומר, צריך לקבל מזה גם המון כוח. אני אומר, לפני 2000 שנה, לפני 1000 שנה, לפני 500 שנה, לפני 200 שנה, לספר לך, היום מספרים לך שפה תהיה מדינה יהודית עם 6.5-7 מיליון יהודים. זה היה הזוי. אז עכשיו אני אספר לכם שעוד 100 שנה יהיה פה בית מקדש. תפסיקו להסתכל עליי כמו הזוי. תהיה פה בית מקדש, תהיה פה מלכות השם, תהיה פה נבואה, ובנותייך עבדים, וגם על העבדים ועל השפחות אשפוך את רוחי בעת ההיא, וניבאו בניכם ובנותיכם. אם עברנו את מה שעברנו, ואנחנו נמצאים כאן, ואנחנו חיים בתוך הנס הפלאי הזה, שאף אחד לא נתן עליו לירה, כל הגויים הכירו אותו. הספר הזה הוא מפורסם בכל העולם במיליארדי עותקים, לא מיליוני עותקים. הוא הספר הכי נפוץ בעולם, וכולם קראו את זה,
ואף אחד לא נתן לירה שזה יקרה. כל הגויים אמרו, אתם רואים שהשם מאס בכם? הנה, תראו. למה זה לא קורה? ולמה זה לא יכול... הדבר היחידי שהכנסייה העיזה להתחייב עליו, את כל היהודים שלהם הם דחו לעולם שאחרי המוות. הרוצה לשקר, ירחיק ידיו. הדבר היחידי שהם העיזו להתחייב עליו, כי הוא היה נראה הכי סגור, זה שלא תהיה שיבה של עם ישראל לארצו. אתם לא מבינים איזה מפלה זה לתיאולוגיה הנוצרית. הם במשך עשרות שנים של קום מדינת ישראל, הם לא הכירו במדינת ישראל, וכיום כשהם הכירו, לפני כמה שנים, האפיפיור עשה מסיבת עיתונאים. אפשר לקרוא למה שהוא עשה שם הרבה שמות, אבל אני חושב שהשם האמיתי הוא הכריז על פשיטת הרגל של האמונה הקתולית. הדבר היחידי שהקתולים העיזו להסתכן, לאמר עליו, כי הוא היה נראה הכי בלתי ניתן לשינוי, זה שעם ישראל לעולם לא יחזור לארץ ישראל. והנה, זה קרה. אומר ועושה, מדבר ומקיים, אשר לא יבוא שהוא קובעי. היו כך מגיבור מלכוח, עם שבי צדיק ימלט? מה? וכי אפשר לקחת מכל הרשעים ששלטו בנו את המלכוח, כלומר אותנו? כי כה אמר אדוני, גם שבי גיבור יוקח, ומלכוח הריץ ימלט, ואת יריבך אנוכי יריב, ואת בנייך אנוכי הושיע. מי זה שהוציא אותנו מכל העמים? לא הציונים, עם כל הכבוד להם, ולא הגויים. ואת יריבך אנוכי יריב, ואת בנייך אנוכי הושיע. מי שאומר אחרת הוא טמבל. זה בלתי אפשרי, המציאות שאנחנו חיים בה. זה הפלא הפלאים שהשם יתברך אומר ועושה, מדבר ומקיים. ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, איך הוא ידע שם יהיה נידחך בקצה השמיים? משם ייקחך אדוני אלוהיך, איך כתוב? משם יביאך אדוני אלוהיך, משם ייקחך. ויביאך אדוני אלוהיך לאיפה? לאוגנדה? אולי לארץ אחרת, למדסקר? תוכנית מדסקר, אני מקווה שאתם לא יודעים מה זה. תוכנית של הנאצים ליישב את עם ישראל במדסקר. ושב אדוני, איך כתוב שם? אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה. ותבחך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך, בפרי ותמך ובפרי ותמותך, ואדמתך לטובה. והעיקר, כי ישוב אדוני לסוס עליך לטוב כאשר שש על אבותיך. כל הנבואות האלה הם רק ביטוי לזה שהשם יתברך חזר להיות שמח בנו, חזר לשמוח בנו, לשמוח בבנים שלו. אבל מה זה השואה הזאת? איזה קטע זה? על השואה זה שיעור אחר. השיעור הזה זה השיעור לראות שכל הנביאים ראו את השואה, וכל הנביאים ראו את הצמיחה של הישועה מתוך השואה. זה ברור. אי אפשר להסביר את זה אחרת, מי שפותח את העיניים. אז לא אשכנזים? זה לא קשור, השואה זה שואה לאומית. מה? השואה זה שואה לאומית. רוב עם ישראל עבד בשואה. עם ישראל לפני השואה היה יותר מ-80% בארצות אשכנז. רק פה נהיינו 50-50, בגלל שעבדנו. אבל זה לא לכתחילה, לא... מה? אנחנו לא רוצים שזה יהיה ככה. שמה יהיה? שמה יהיה? ברור שאנחנו לא רוצים. 50 בגלל... פשיטה, אמר את זה לא, אני לא אומר את זה, אני רק אומר, הוא שאל אם הם היו אשכנזים. בצלאל בן בוזי שישב בארץ בבל על נהר כבר, הוא שואל אותי אם הוא היה אשכנזי. הוא היה ספרדי, הוא היה עיראקי, אבל הוא ראה את תקומה מתוך שואה, ואני אומר, זה לא הולם שום תקופה אחרת. חזון העצמות היבשות, בקעה מלאה עצמות, ושמתוך זה פותחי את קברותיכם ועלתי. מה? זה לא יאומן כי יסופר. 3 שנים אחרי השבר הכי גדול בהיסטוריה של העם הזה, 3 שנים! התקומה הכי פלאית, זה לא יאומן כי יסופר. אני אספר לכם את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה עדיין לא יעשה את זה שיאמן. זה לא יאומן. שנת תש"ה, עכשיו, 30 באפריל, 8 במאי, קרסה מכונת הרצח הנאצי, התאבד הצורר. מה זה 8 במאי? מה? 1945.
לא יודע מה זה היה התאריך העברי. אני קורא את זה בכתבים של הזהו. צריך באמת להסתכל מה היה התאריך העברי של... מה? תש"ה ודאי, אני אומר 8 במאי. עכשיו זה מאי בערך. עכשיו זה מאי, לפני 74 שנים, מה? מחר זה 8. ושלוש שנים אחר כך, מתש"ה, עם בזוז ושסוי, שרידי חרב, עצמות יבשות, הולכים ומקימים את פלא הדורות, את השלטון היהודי על ארץ ישראל. לא יאומן כי יסופר. צריך להודות להשם, להגיד, אבן מעשו בנים הייתה לראש פינה, מאת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה, ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. תודה רבה, תודה רבה.